מי זה היה דוד המלך ומה זה בן אדם אהוב אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהכל. אומרת התורה שדוד המלך היה אחד מהאנשים שעבר הכי הרבה איסורים בעולם. קשים מאוד מאוד מאוד. בעצם מאז שהוא היה צעיר. שמו אותו רועה צאן בכוונה. חשבו אותו ממזר, הייתי זר למשפחה שלי, זר זה ממזר. לבני אמי, אחים שלי רצו שאני אמות. הם שלחו אותי, לאן? שלחו אותי לאן? לראות צאן. למה? הם קיוו שיאכלו אותי האריות והדובים. מי ייתן? הם לא תחזור הביתה. מגיל קטן. עד שבא שמואל לבית של ישי, ישי זה אבי דוד, ומשך אותו למלך. ומאז שהוא התחיל להיות מלך על עם ישראל, שהוא חשב שכל הבעיות נגמרו, הבעיות רק התחילו. תארו לכם איזה מכאובים הבן אדם הזה עבר. נפטר לו הילד. איך שהוא נולד אחרי כמה ימים, הילד נפטר. אבשלום מת לו בהמשך. מורדים בו במלכות. היועצים שלו נהפכים להיות האויבים הכי גדולים שלו. הכי ענקיים שלו, דואג ואחיתופל. והוא לא נשבר. אמר לו, אבא, כל משבריך וגליך עליי עברו. מי שבן אדם הכי קשה לו היום בעולם, חוץ מכבודכם, יושב בבית חולים, יושב בכל מיני מקומות, חשוך לו בלב, איזה ספר הוא הולך לפתוח? תהילים. קשה לו, רוצה להתפלל על מישהו, איזה ספר הוא פותח? תהילים. כי כל הצרות הכי גדולות שיכול לעבור על בן אדם, כתוב בספר תהילים. כל המשברים שעברו עליי, אומר דוד המלך, יש שמה. כל משברים שיכול לעבור על כל אחד מפה, יש שמה. אני עברתי הכל, אומר דוד המלך. הכל. מה שאתה רוצה. אישה שלי מבזה אותי. הלך לי הילד. הבן שלי הרג אותי. חברים שלי מדברים עליי, משקרים אותי. דיברו עליי לשון שקר, לשון רמייה. בפנים הוא אומר לי שהוא אוהב אותי, אחרי זה הוא בא, מלכלך עליי. זה דוד המלך, רבותיי. ואחרי כל זה, שהוא מלך של ישראל, תקשיבו טוב, שהוא מלכו של כל עם ישראל, הוא במצב הכי גרוע בחיים שלו. הבן שלו מורד בו, בסיטואציה שאני עכשיו הולך לספר לכם. הבן שלו מורד בו, המלכות, כולם רוצים להרוג אותו, דוד המלך, והוא יוצא מהארמון. תקשיבו טוב מה קורה. הוא יוצא מהארמון יחף ובורח. בורח, עם מי? עם שר צבא, אבישי בן צוריה. איתו ועוד כמה ככה חיילים. הוא יוצא מהארמון, רץ, בורח, בורח, בורח. אומרת התורה, תקשיבו טוב מה קורה. הרב הראשי לישראל, הרב הכי גדול, ראש הסנהדרין, חוץ מכבודכם וכבוד כל הרבנים בארץ, נחבר את כל הרבנים בארץ בעירתם בחוכמתם, לא נגיע לראש, לאחד מהסנהדרין שישבו פעם, בימי דוד המלך, לפני כמעט 2,000 שנה. הבן אדם הכי חכם שיש, יוצא על דוד המלך, מתחיל לזרוק עליו אבנים, על המלך, מבזה אותו, משפיל אותו. דוד המלך אומר, והוא קיללני קללה נמרצת. מה זה נמרצת? זה ראשי תיבות. נואף, מואבי, רוצח, תועבה. נואף על מעשה בת שבע, שלא היה. רוצח שרצח את יואב בן צוריה, הבעל של בת שבע. מואבי שבא מרות המואביה. ישי זה מהצאצאים של, אתה בכלל לא יהודי, כביכול. תועבה, שהמעשים שלך הם תועבה אחת גדולה. אומר לו אבישי בן צוריה, שהיה נאמן לו. תקשיבו מה אומר. למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? העברנה והסירה את ראשו. תן להיות. עכשיו אני מוריד לו את הראש. עכשיו אני מוריד לו את הראש. תן לי המלך רק שנייה, אופציה אחת קטנה, תראה מה הולך פה.
אך, תראו מה דוד המלך אומר לו, כוי כלל, כי השם אמר לו כלל את דוד. אנחנו בי כלל. כי מי אמר לו לכלל? קדוש ברוך הוא. תקשיבו טוב. אבישי בן צוריה אמר, הוא מורד במלכות, צריך להרוג אותו עכשיו. אמר לו דוד המלך, מה פתאום? אומרת התורה שדוד המלך התחיל לבכות. אמר, אולי הקדוש ברוך הוא יראה בעוני, בעיניים שלי את הדמעות, וישיב לי טובה תחת הרעה. יש ספר שנקרא שבט מוסר. הוא כותב בפרק י"ט, פרק 19. יש שלוש רגליים לקדוש ברוך הוא למרכבה. אברהם אבינו, יצחק אבינו ויעקב אבינו. חסר לו רגל אחת. אומר שבט מוסר, ובאותו רגע שזה קרה, ודוד המלך שתק, קיבל את הביזיונות באהבה, הפך להיות רגל רביעי במרכבה. כתב את ספר תהילים, הרב הכי חכם בישראל, הבן אדם המושלם ביותר. מתי הקדוש ברוך הוא הריץ אותו הכי הרבה? שהוא שתק. ביזיונות שבן אדם עובר, חס ושלום, זה מנקה אותו לגמרי. למה? אומרת הגמרא שהדבר ביום של המיטה מתחפרים לאדם עוונות קשים מאוד, שבחייו הוא לא יכל לכפר עליהם. כשבן אדם עכשיו מבזה אותך ואתה שותק, וזה מתת. זה כאילו בן אדם מת, המלבים לך ומור ברבים, כאילו שופך דמים, נכון? הלבנת עכשיו מישהו, הרקת אותו. והוא שתק, זה כאילו מתת, התחפרו לך עוונות. מה דוד המלך מלמד אותנו? עיקר התשובה, שתוק.